אבא ירון ונבות גל עושים סקי בגלבוע. היום הולדת 5 של נבותי. אופ, ואבא ירון נפל. עד עכשיו הוא לא נפל, זה רק מוריס פתחה עליו עין. זה לא נורא. תראה נבות עד הסוף. נבות לא נופל בכלל. הנה הוא מגיע לקצה למטה. כל הכבוד לנבות! אבא ירון נותר מאחורה, אוכל את האבק שלו. נבות, כל הכבוד! מוריס, האוהדת השרופה, לא מפסיקה לעודד את נבותי. כל הכבוד! ירון! ופלגול, פלגול תגיד שלום. אני רוצה לעמוד. וגם מתני מעודד. מתנתן. ואמא רונית גם מעודדת. ירון עוד לא קם?